תראו, כשאתם מסתכלים על הדיזיין הראשוני של של הקוד שיש לנו כאן, יש לנו הגדרה של אינטרפייס בשם string consumer ו-string producer. האינטרפייס היותר חשוב בשלב הראשון של הבנת התרגיל הוא string consumer. כל אובייקט שהוא string consumer הוא אובייקט שאפשר להפעיל עליו את המתודה consume, וכשמפעילים את המתודה consume על אובייקט מסוים, מעבירים לאותו אובייקט string. מתי למשל מופעלת הפונקציה consume? כשלמשל היוזר לוחץ על כפתור send כדי לשלוח איזשהו טקסט בצ'אט שהוא משתתף בו, הטקסט הוא בעצם אובייקט מסוג string שמייצג את הטקסט, ואת הרפרנס לאותו אובייקט מסוג string אנחנו רוצים שהוא להעביר מהקליינט גוי לקונקשן פרוקסי. אם מסתכלים על הדיזיין רואים שיש לנו כאן אובייקט מהקלאס קליינט גוי שמייצג את ממשק המשתמש, ולכל קליינט שהוא אפליקציה נפרדת יש אובייקט קליינט גוי שמחובר, שמחזיק ברפרנס לאובייקט מסוג קונקשן פרוקסי. עכשיו הקלאס קונקשן פרוקסי מיישם את סטרינג קונסיומר, שזה אומר מה? זה אומר שהפונקציה קונסיום יכולה לפעול על אותו אובייקט קונקשן פרוקסי, ובאמת כשהיוזר לוחץ על הכפתור send, נניח שזה ממשק המשתמש ויש פה כפתור send, פה היוזר מכניס איזשהו טקסט, לוחץ על send, ואז נניח הוא הכניס hello friends, הלחיצה על send צריכה לגרום לאותו אובייקט מסוג string שמייצג את הטקסט הזה לעבור לקונקשן פרוקסי, יותר נכון שהרפרנס שלו יעבור לקונקשן פרוקסי, ואת זה עושים באמצעות הפעלה של קונסיום. כלומר, לפני כל דבר אחר צריך להתרכז באינטרפייס הזה ולהבין שכל אובייקט שהוא string consumer הוא אובייקט שאפשר להפעיל עליו את הפונקציה consume כדי להעביר אליו איזשהו string. אוקיי? זה אתם רואים? בנוסף, שימו לב שהקלאס connection proxy מיישם, יורש מפרד. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם אנחנו עושים overriding למתודה run שמגיעה בהורשה מפרד, אני מתכוון overriding ל-run בקוד של ה-class connection proxy, אז אם אנחנו יוצרים אובייקט מה-class connection proxy ומפעילים עליו את הפונקציה start, ההפעלה של start גורמת בעקיפין להפעלה של run, ו-run כבר מופעלת בפרד נפרד, פרד נפרד. ובאמת סביב אובייקט מסוג connection proxy יש פרד נפרד שבו יש ניסיון להפעיל את read utf. מה זאת אומרת להפעיל את read utf? אם תסתכלו על הציור שיש לכם כרגע, לא מראה מה קורה מאחורי הקלעים סביב בכל אחד מהאובייקטים שיש מהקלאס connection proxy, אבל צריך להבין שאובייקט מהקלאס connection proxy מחזיק ברפרנס לאובייקט מסוג socket שממנו יוצאים input stream ו-output stream, ולכל אחד מהשניים האלה מחובר בהתאמה data input stream ו-data output stream. כלומר, לחיצה לכפתור send בממשק משתמש צריכה לגרום לכך שהטקסט יישלף מכאן וישלח לפונקציה consume אשר תפעל על אותו אובייקט connection proxy שברשותנו, ואותה פונקציה consume שמוגדרת בקלאס connection proxy צריכה לכלול קוד שלוקח את הסטרינג שהגיע לקונסיום וכותב אותו הלאה דרך הפעלה של write utf על ה-data output stream שמחובר ל-output stream שיוצא מהסוקט. זה יגרום לטקסט להגיע לצד השני. עכשיו, כיוון ש-connection proxy יורש מפרד ואנחנו דואגים כל פעם כשיוצרים אובייקט מסוג connection proxy גם להפעיל עליו את הפונקציה start, ההפעלה של start גורמת לכך שיש הפעלה של run על כל אובייקט מסוג connection proxy, אבל המתודה run שפועלת על כל connection proxy פועלת בפרד נפרד. בפרד הנפרד הזה יש בעצם הפעלה של read utf על ה-data input stream שמחובר ל-input stream שיוצא מהסוקט, כדי שכל פעם כשיגיע איזשהו string ה-read utf תחזיר אותו, ואם לא מגיע שום דבר אז הפרד שיחסם הוא הפרד החדש ולא המיין פרד למשל. עכשיו, הקלאס קונקשן פרוקסי הוא קלאס אחד שמשתמשים בו גם בקליינט סייד וגם בסרבר סייד, ובכל אפליקציה של קליינט יש אובייקט מסוג קונקשן פרוקסי שאפשר באמצעות הפעלה של קונסיום עליו לשלוח סטרינג לצד השני, וכמו כן בכל אחד מהקונקשן פרוקסיז הללו יש גם פרד שכל הזמן מנסה להפעיל את read utf כדי להביא לנו איזשהו טקסט שהגיע מהצד השני. עכשיו, איך ש-read utf מחזירה סטרינג, נניח read utf שמופעלת בפרד נפרד סביב connection proxy בקליינט מסוים, הסטרינג הזה מיד צריך להיות מוצג על המסך בתוספת כל הטקסטים האחרים שיש בטקסט אריה. זה קורה כי
איך שמגיע הסטרינג, איך שריד UTF מחזירה סטרינג, מיד יש הפעלה של קונסיום על האובייקט קליינט גוי כדי להעביר את הסטרינג אליו, אל הקליינט גוי. כלומר, כשאתה מפעיל את הפונקציה קונסיום על אובייקט מסוג קונקשן פרוקסי, זה כדי להעביר אליו איזשהו סטרינג, כשתוך כדי הפונקציה run שמופעלת על קונקשן פרוקסי מגיע איזשהו סטרינג ויש הפעלה של קונסיום על הקונסיומר של הקונקשן פרוקסי, זה כדי להעביר טקסט אל אותו קונסיומר של הקונקשן פרוקסי, שיכול להיות אובייקט מסוג קליינט גוי אם מדובר בקליינט סייד, או זה יכול להיות אובייקט מסוג קליינט דסקריפטור אם מדובר בסרבר סייד. שימו לב שבסרבר סייד אובייקט מסוג קליינט דסקריפטור הוא הקליינט של הקונקשן פרוקסי, הוא הקונסיומר של הקונקשן פרוקסי, סליחה. אז מה שהסברתי כרגע זה בעצם מה קורה בקליינט סייד, ומה שביקשתי מכם בשלב ראשון של התרגיל, של הפתרון, זה להתעלם מהסרבר שנתתי, לכתוב סרבר פשוט, שמה שהוא מקבל הוא מדפיס לקונסול, או מה שהוא מקבל הוא מיד מחזיר חזרה, ולבדוק את ה-Class Connection Proxy בצירוף Client GUI, לראות שזה עובד, לראות שזה מאפשר בעצם לבן אדם לעשות צ'אט עם עצמו, לכתוב טקסט, ללחוץ על send, ולהרגיש כיצד הטקסט נשלח לסרבר סייד, חוזר חזרה, ומתווסף פה לרשימת הטקסטים שמופיעים בטקסט אריה. אז בואו נחדד את מה שהסברתי לגבי הקליינט סייד בלבד. האם מה שהסברתי ברור? יש לכם שאלות לחדד מה שהסברתי כרגע? וחבר'ה, הכל מוקלט, תוכלו לשמוע שוב את ההסבר פלוס מה שאני מסביר פה על המסך אחר כך, בזמנכם החופשי. דרך אגב, זה מתחיל למצוא חן בעיניי כל הקונספט הזה, כי זה בעצם יכול לאפשר כל שיעור להקליט ולהפוך אותו לזמין לאחר מכן בצורה חופשית, כדי שנשכונים שהם יוכלו... נכון, רעיון יפה? רק חבל שאני לא אוכל להמשיך אותו איתכם סמסטר הבא. בואו נמשיך הלאה. יש שאלות לגבי הקליינט סייד? אוקיי, בואו נדבר עכשיו על הסרבר סייד. יש קלאס קונקשן פרוקסי אחד, זה לא שאתם מגדירים כמה גרסאות לקונקשן פרוקסי, יש קלאס קונקשן פרוקסי אחד שמגדירים ומשתמשים בו גם בסרבר סייד וגם בקליינט סייד. עכשיו, את הקוד של הסרבר כבר נתתי לכם. אם תסתכלו על הקוד שמופיע לכם כאן, אתם יכולים לזהות קוד של הסרבר סייד, קוד שיש בו לולה אינסופית. איך שהלולה מתחילה, יש הפעלה של אקספט על אותו אובייקט סרבר סוקט. אז אתם זוכרים, כשאקספט מופעלת, הפרד נעצר. אותו מיין פרד שבו הלולה האינסופית עובדת, פשוט נעצר בשורה הזו. נעצר ויש המתנה ל-request שאמור להגיע מאיזשהו קליינט, וכל עוד לא מגיע שום request ליצור connection מקליינט כלשהו, אז השורה הזאת בעצם נעצרה, הפרד נעצר על השורה הזאת. איך שיגיע request מאיזשהו קליינט, request ליצור ליצירה של TCP/IP connection, אז ההפעלה של accept משתחררת, ובו זמנית פה הפונקציה accept מחזירה לי רפרנס לאובייקט מסוג socket, וגם בקליינט סייד יש לנו אובייקט מסוג socket. כלומר, נוצר מצב שיש לי socket בסרבר וsocket בקליינט. סביב הסוקט בקליינט צריך להיבנות קונקשן פרוקסי, אבל גם בסרבר סייד סביב הסוקט צריך להיבנות אובייקט מסוג קונקשן פרוקסי. עכשיו, מיד אחר כך יש יצירה של אובייקט מסוג קליינט דסקריפטור. הרעיון הוא שלכל קליינט בסרבר סייד יש אובייקט מסוג קליינט דסקריפטור שמתאר אותו. אוקיי? וברגע ש נוצר אובייקט מסוג קליינט דסקריפטור כדי לתאר קליינט מסוים, וזה קורה כל פעם שמצטרף קליינט חדש לצ'אט, אותו אובייקט קליינט דסקריפטור, שימו לב שהוא בבחינת קונסיומר עבור הקונקשן פרוקסי בסרבר סייד, ורואים את זה גם בדיאגרמה. בסרבר סייד יש לנו הרבה אובייקטים מסוג קונקשן פרוקסי, לכל קליינט יש את הקונקשן פרוקסי שלו, וכל קונקשן פרוקסי בסרבר סייד מסתכל על הקליינט דסקריפטור בתור הקונסיומר שלו. כלומר, איך שמגיע טקסט מקליינט מסוים, הטקסט מועבר מהקונקשן פרוקסי לדסקריפטור של אותו קליינט ספציפי. מה התפקיד של אותו אובייקט מסוג קליינט דסקריפטור? תפקידו בעצם להחזיק מידע נוסף פר אותו יוזר שאותו הוא מתאר. מידע נוסף, למשל הניקניים, הכינוי
שאותו יוזר בחר לעצמו כשהוא הצטרף לצ'אט. הרי אפשר לאפשר פה בממשק המשתמש לבחור איזשהו ניקניים. ואז עצם זה שבסרבר סייד יש לכל קליינט קונקשן פרוקסי וקליינט דסקריפטור, שהוא הקונסיומר לקונקשן פרוקסי, ובקליינט דסקריפטור נשמר הניקניים לכל אחד, ולכל יוזר יש את הקליינט דסקריפטור שלו שמחזיק את הניקניים, ויאפשר לי לסטרינג שמגיע מקונקשן פרוקסי לקליינט דסקריפטור, ואחר כך מפה עובר למסאג' בורד, תכף נדבר על המסאג' בורד, לעבור כשלפניו מתווסף הניקניים. זה בעצם התפקיד של הקליינט דסקריפטור. כן, יש שאלה, בבקשה. אוקיי. אבל לא חייבים לעשות את זה. למה כמו בחרת לעשות את זה עם קריפטור, ולא פשוט שהוא יעביר ישר את הניקניים? כי אולי אנחנו נרצה פרט לניקניים לתאר את הקליינט בצורות משתנים נוספים. למשל, אולי נרצה שבאופן אוטומטי יהיו הודעות לוג בסרבר סייד של כל ההודעות טקסט שנכתבות, אולי נשמור את ההודעות טקסט האלה באיזשהו דאטאבייס. את הדברים האלה אפשר יהיה באופן מודולרי להוסיף לתוך הקליינט דסקריפטור. בסדר? אוקיי, עכשיו בואו נחזור לקוד. יש קלאס בשם message board. יש אובייקט אחד מהקלאס message board, ופה בתוכנית יש אובייקט אחד מהקלאס message board באותה תוכנית, באותה אפליקציה שפועלת כסרבר סייד. ברגע שהגיע בקשה ליצירת קונקשן, ויש לנו פה אובייקט מסוג קונקשן, connection proxy, סליחה, ולקונקשן פרוקסי אנחנו מחברים client descriptor בתור consumer. שימו לב שהconsumer של ה-client descriptor זה אותו אובייקט message board. אחד ויחיד שיש כאן. מה הרעיון? הרעיון הוא שברגע שמגיע איזשהו טקסט מקליינט מסוים, הוא עובר מה-connection proxy ל-client descriptor ומה-client descriptor ל-message board. ושוב, הטקסט, הסטרינג עובר מאובייקט לאובייקט באמצעות הפעלה של consume. כשconsume מופעלת, זו הדרך להעברה של הטקסט, של הסטרינג, לאובייקט האחר. והפונקציה consume שמוגדרת במסאג' בורד, התפקיד שלה בעצם לקחת את הסטרינג הזה ולהעביר אותו לכל אחד מהקונקשן פרוקסיס שיש בסרבר סייד שמשמשים בתור consumers עבור המסאג' בורד. אם נחזור לקוד של הסרבר סייד, אתם רואים שאותו אובייקט קונקשן פרוקסי שנוצר עכשיו כי הגיעה בקשה ליצירת קונקשן, מתייחס לקליינט דסקריפטור בתור פרודיוסר, כלומר הקליינט דסקריפטור הוא קונסיומר שלו, אבל אותו קונקשן פרוקסי הוא גם קונסיומר, עבור מי? עבור המסאג' בורד. כלומר, אם נעזור לדיאגרמה, נתאר מצב שהקליינט כותב איזשהו טקסט ולוחץ על סנד, הטקסט מועבר מהקליינט גוי לקונקשן פרוקסי בקליינט סייד, באמצעות הפעלה של קונסיום על הקונקשן פרוקסי, ואז בתוך המתודה קונסיום שמוגדרת בקונקשן פרוקסי יש שליחה של הסטרינג דרך ה-Data Output Stream שמחובר ל-Output Stream שיוצא מהסוקט לצד השני, וכאן הסטרינג הזה בעצם מגיע, יש פה הרי סביב כל קונקשן פרוקסי thread, לא משנה אם זה קונקשן פרוקסי בקליינט או בסרבר, יש thread שמנסה להפעיל את read.utf, read.utf מחזירה את הסטרינג שהגיע, והסטרינג הזה מיד מועבר לקליינט דסקריפטור באמצעות הפעלה של קונסיום. בבקשה, אתם נמצאים את המוקלטים. בתוך המתודה consume, ואני תכף אתחיל להגיד שמות, בתוך המתודה consume שמוגדרת בקלאס client descriptor, יש קוד שבעצם קורא להפעלה של consume על ה-consumer של ה-client descriptor, שזה ה-message board, ואז consume מופעלת על ה-message board, ושם בתוכה יש הפעלה בלולה של consume על כל אחד מה-connection proxy שיש, כדי שאותו string שהגיע ל-message board יועבר עכשיו לכל אחד מה-connection proxies. אוקיי? ובעצם כשהסטרינג מגיע למסאג' בורד ומפה הוא מועבר לכל אחד מהקונקשן פרוקסיס, בעצם במקביל עכשיו הסטרינג מגיע לכל אחד מהקליינטים. כי כל אחד מהקליינטים יש לו קונקשן פרוקסי עם פרד סביבו שמנסה להפעיל את read.utf, כך שכל פעם כשמגיע סטרינג, read.utf מחזירה את הסטרינג הזה, והסטרינג מועבר לקליינט גוי שמתפקד פה כקונסיומר, באמצעות הפעלה של קונסיום על אותו קליינט גוי. אז זה בעצם ההסבר של איך הדברים עובדים בגדול. יש שאלות, משהו שאתם רוצים שאני אחדד בהסבר או שאני אסגור את ההקלטה? לא,